לא רוצה מדינה חופרת, לא צריך המנון כלל, לא צריך דרכון ודגל, אז תעזבו אותי! חובתי! לא רוצה מדינה של עצמה עם מכניעה שדעתך היא לא צריכה שחשיבה היא כמו בגידה שרק אותי מחליעה עם כל חובת ההצדעה והקפדה על המוצא שאת השכל משמידה? בא לי מישהו יהודי טוב שישקר לי בבחירות ואז היא בחירות פעם מישהו טמבל שעשה צבא חם אנס פקידה בנימוס היי תקשיב לי אם אתה לא יודע גזענות זה אחלה, גזענות זה אחלה, היי!